את שושו השועל, את האריה? ואת המיקי מאוס. אה, ומה... מה את אהבת? את האריה. כן? ואת המיקי מאוס. כן? ושושו השועל? רגע, רגע, מאיזה שנה האריה? בשנות ה-50. והמיקי מאוס? לא, שנות ה-70. המיקי מאוס? המיקי מאוס לא, זה שנתיים משהו. 50 שנה. אבל השושו, זה הצהוב הזה, אני 48. זה מאיו, החתול, הוא יש לו זה גם 15 שנה, משהו. באמת? רואים. גם שושו השועל, אני לא יודע בן כמו. אני אתן לו 30. 30? אני מחליטה שהוא בן 10. בן 10? וואלה לא. וכמה צ'יקו? איזה צ'יקו? אריה. חמישים וארבע שנים. נכון. אימא, איזה חכמה אני באימא. תודה רבה למי שצפה. אנחנו פה בירושלים הקדושה. אומרים בתורה שהקדוש ברוך הוא בירך את פנייך בך. הקדוש ברוך הוא בירך את הפנים שלו בירושלים. הקדוש ברוך הוא נמצא פה יותר בכל מקום בעולם. תודה רבה למי שהיה בלייב. רגע, ומה את אומרת?